וגם מתנונים עליו. אלא אם יש מישהו שרוצה לתן צ'אנס, אבל מה אם לא, אז בסדר גמור. מה, יש בקשה מיוחדת? מסכימים? בסדר? מתחילים עם זה, נתנאל. יש אישור, בסדר. אז מה, זה פרק י"א, נכון? התחלה רגע, נמצא את זה. בסדר, סיפור התלונות הוא סיפור ארוך ולא נתמודד עם כולו בחצי שעה, יש טיפה יותר, 40 דקות, אבל לא נצטרך לעשות את זה. אבל נעמוד על כמה נקודות עיקריות. קודם נשים אותו בתוך הקשר. סיפור, ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם, מופיע מיד אחרי הפרשה הידועה הקצרה של ויהי בנשוא אהרון, שמונחת בין שתי הנונין ההפוכות, כן, שזה דבר מיוחד בתורה. הפרשה הזו עשה לה סימניות, הפרשה של ויהי בנשוא אהרון, והיא פרשה מיוחדת, שלפניה הסדר הארוך שבעצם נמשך ממש עד הפסוקים האלה של הכנת המחנה לקראת המסע, הסדר הפנימי שלו, הסדר החיצוני שלו, הצבא, סדר המסע וסדר המנוחה, ההנהגה, כל ההיבטים האלה, השראת שכינה. זה מה שלפני כן. אז קודם כל צריך להניח את זה בתוך הקשר ולהבין בעצם מה קורה כאן. ויהי העם כמתאוננים, זאת אומרת, כאילו זה בא מן העין, ממש יש מעין. מאיפה זה בא? כאילו פתאום התלונות, ופתאום הנפילה, וזה מתגלגל אחר כך לחטא המרגלים, ולקורח, כן, זה מערכת שלמה שנראה שהיא לא משוחחת בכלל בשום מובן עם החלק הראשון של ספר במדבר, שכולו הוד והדר של קדושת מחנה ישראל, ובחלק השני הכל מתפרק. מכאן, מי ויהי העם כמתאוננים? מכל הבחינות. אז כאן יש להעיר קודם על התפקיד של הפרשה הקצרה ויהי בנשוא אהרון. חז"ל במסכת שבת מציעים שני פירושים למקום המיוחד של הפרשה הזאת ויהי בנשוא אהרון, שני הפסוקים האלה שיש נון בהתחלה ונון בסוף. הסבר אחד, שהפרשה הזאת איננה במקומה, הייתה צריכה להיות במקום אחר, שהיא הועתקה למקום הזה, ולא הייתה צריכה להיות פה. האם היא לא הייתה צריכה להיות פה? זאת אומרת, האם זה נכון? אז נסתכל רגע בפסוק למד ג', כתוב, וייסעו מהר השם דרך שלושת ימים, וארון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. אז נראה שהויהי בנשוא אהרון ואומר משה, זה קשור, נכון? לפני כן, יש תיאור של ארון ברית השם שנוסע, והתורה מוסיפה את התפילה שהיה מתפלל משה רבנו בשעה שהיה אהרון נוסע לפני מחנה ישראל. דווקא זה נראה כן קשור. מאיזה בחינה זה לא קשור? בכל זאת לא אדבר על זה, אני רק שולח לכם הערה למחשבה. אבל בכל זאת יש איזה מתח בין התיאור של אהרון כמוליך את מחנה ישראל לבין שני תיאורים קודמים. אחד, בפסוק כ"ט כתוב, ואומר משה לחובב בן רואה למדייני, נוסעים אנחנו לך איתנו. הוא אומר לו, אל תעזוב אותנו, אבל כן, אתה חנותינו במדבר והיית לנו לעיניים. מי מוביל את מחנה ישראל? יתרו, חובב בן רואה למדייני חותן משה, או אהרון? האם ארון ברית השם נוסע לפניהם לתור להם מנוחה, או שהבדואי, תייר המדבר, כן, לוקח אותם? מה באמת ההנהגה? אז יש פה מתח, זאת פסוקים בטוחים אחד לשני. אפשר ללכת עוד אחורה ולראות שיש עוד אפשרות שלישית, או חצי שלישית, שהיא שהענן הנוסע הוא זה שמסמן את הדרך. אז הארון שנוסע, הענן שנוסע, או יתרו שנוסע. יש כאן כמה אפשרויות. לא ברור בדיוק מה קורה. אולי בגלל זה חז"ל הרגישו שיש פה משהו שהוא לא לגמרי מאוחה עם הסיפור. זאת אומרת, כאילו בסיפור העיקרי יש ענן שמסמן אולי את הכיוון הכללי, ויש יתרו שאמור להנהיג את המחנה בתור מומחה, ואז פתאום מופיע אהרון, יש מעין, אולי זאת הסיבה. אבל יש שיטה אחרת בחז"ל, פירוש אחר בחז"ל, וכאן אני רוצה להתייחס אליו ביחס לשאלה הקודמת ששאלתי. כלומר, הפער בין
ההוד וההדר, הסדר הקדוש שמופיע בחלק הראשון של במדבר, לבין הנפילה של החטאים, סדרת החטאים, מתעוננים ומתאבים ומרים ומרגלים ומעפילים וקורח, כן? כאילו הסדרה הקשה הזאת שמופיעה מעכשיו. אולי האפשרות השנייה שחזל מעלים היא שבעצם ויהי בנסוע אהרון זה ספר בפני עצמו, כן? זו כאילו שיטה אחרת בחלוקת התורה, מה זאת אומרת ספר בפני עצמו, שיש בתורה שבעה שבועים, לא חמישה חומשים, אלא שבעה שבועים. אני לא יודע אם מילה שבועים היא נכונה, אבל לא אין לי מילה אחרת, לא עולה בדעתי. שבע שביעיות, כן, משהו כזה. לא חמישה חומשים. איך שבע? בראשית שמות ויקרא, במדבר חלק ראשון ויהי בנסוע, במדבר חלק שני דברים. זאת הצעה שנייה. עכשיו, זה נראה די פרובוקטיבי, כאילו להגיד ששני פסוקים, כאילו זה ספר שלם. מה חז"ל רוצים להגיד בזה? אבל הם רוצים, שני הפסוקים האלה הם כאילו מייצרים כאן איזה מקום בפני עצמו, איזה תנועה בפני עצמה, שהיא לא ממש שייכת למה שלפניה, והיא לא ממש שייכת למה שאחריה, היא עומדת בפני עצמה. חז"ל רוצים דרך זה להגיד משהו, מה הם בעצם אומרים? אני שזה מה שמעורר את המחשבה. שבחלק הראשון של ספר במדבר, ישנם מהכנות למסע. נכון? כל ההכנות, סידור המחנה וארגונו. אם הכל היה נמשך כשורה וכראוי, הספר במדבר היה ספר אחד, ולא שלושה ספרים. נכון? היה צריך להיות המשך, כלומר, מה הטבעו של המשך? וייסעו בני ישראל, ויבואו עד, ויבואו לפני הכנעני, ואומר להם השם, ועלו בני ישראל, וזה. ספר היה נמשך, ואז איך היה נגמר ספר במדבר? ושנכנסו לארץ. זאת אומרת, ספר במדבר, בוא נגיד, בחזון המקורי של התורה, איך שהתורה הייתה צריכה להיכתב, ספר המדבר היה נמשך, ובסוף סוף דבר מגיעים לארץ. כל ההולך כשורה. פרשת ויהי בנסוע אהרון, אומרים חז"ל, נמצאת בדיוק במקום שבו התורה מתחלקת לשניים, ולכן גם ספר במדבר מתחלק לשניים. זאת אומרת, החלק הראשון זה סיפור ההכנה לקראת מה שהיה צריך להיות. החלק השני זה מה שקרה בפועל, הם לא הגיעו לארץ. אם תארכו עוד 40 שנה, רוב החלק השני מפרשת פנחס, חוקת כבר, מפרשת חוקת של ספר במדבר עוסק בשנה ה-40. עכשיו אנחנו בשנה השנייה, נכון? זאת אומרת, אנחנו עוסקים במה שקרה בסופו של דבר. ומה זה ויהי בנסוע אהרון? ויהי בנסוע אהרון זה ספר בפני עצמו, כי זה רגע אחד של התיאור האידיאלי, כן? שהיה יכול להיות, של מסע ישראל שלא הראה בסוף. ויהי בנסוע אהרון ואמר משה, קום השם ויפוץ אויביך ובנוחו יאמר, שוב השם ובאות אלפי ישראל. כך היה צריך להיות. כך היו צריכים להיראות הדברים. ועם ישראל הולך אחרי השם ובוטח בו, ולא ירא ולא חושש, ויודע שהוא מוביל אותו למקום מבטחים, ויודע שיהיו לו מים, ויודע שיהיה לו אוכל, ויודע שנצח מלחמה, וכו' וכו', והכל מתקיים. אז ויהי בנסוע אהרון זה באמת ספר בפני עצמו, זה הספר שהיה צריך להיכתב ולא נכתב. בסדר? מבינים את מה פירושו של דבר ספר בפני עצמו? לכן זה רק שני פסוקים. זאת אומרת, את שני הפסוקים האלה אפשר להמשיך בסיפור דמיוני, כאילו, על העולם האידיאלי שהיה צריך לקרות, על כניסה לארץ ישראל שמתרחשת מיד, על ארץ ישראל שמיד עם הכניסה היא מלאה שכינה, על משיח, על עולם מתוקן, כאילו, כן? אפשר לספר את הסיפור לסיפור שלהם, אבל זה מסתיים רק בשני פסוקים של איך זה היה צריך לקרות. ארון השם נוסע לפני המחנה, ועם ישראל נוסע אחריו, ויש ביטחון גמור, ונוחו יאמר, קום השם ויפוץ אויביך וכו'. לכן גם אני חושב ששני הפסוקים האלה קיבלו את המעמד שלהם בתפילה, בהכנסת, בהוצאת ספר תורה, אולי כפסוקים שמתארים את העמידה האידיאלית של אדם, של כנסת ישראל, עם ישראל לפני השם. כן? ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה. אבל למעשה, לא זה מה שקרה. אלא, ויהי העם כמתעוננים רע באוזני השם. וכאן הכל מתחיל להתפורר, להיסדק, עד שנשבר לגמרי, והסיפור המקורי לא יתקיים עוד, וכל התורה תראה אחרת, וההיסטוריה תראה אחרת. כן, זה נושא רחב, אבל רק נסיים את החלק הראשון בהערה על זה. זאת אומרת, זה ברור שהמחשבה על כך שהסיפור של התורה יכול להיות רציף, ועם ישראל נכנס מיד לארץ ישראל בתוך התורה, בסוף ספר במדבר, היא מייצרת היסטוריה אחרת, היסטוריה אחרת של עם ישראל והיסטוריה אחרת של העולם. אבל כיוון שזה לא קרה, וספר במדבר נסדק באמצע, ובין החלק הראשון לבין החלק השני קיימת התהום הדמיונית, או הפסגה הדמיונית של ויהי בנסוע, אבל זה לא באמת מה שקורה, אז העולם הוא שבור. שבור באופן יסודי, בין חזון, אידיאל,
הציפייה, התקווה וכו', לבין האופן שבה העולם נראה בפועל, למעשה. כן? השבר הזה הוא שבר שאנחנו עדיין בתוכו, ומקווים ומתחננים ומתפעלים שאנחנו רואים את ההתחלה של התחברותו. אבל זה שם אנחנו נמצאים. בסדר? זה פתיחה. עכשיו ניכנס פנימה, נגיד מה שאפשר לומר. אז קודם כל נעשה סדר בפרשה. יש בפרשה לפנינו בעצם שלוש תלונות. התלונה הראשונה היא תלונת המתעוננים, התלונה השנייה היא תלונת המתאבים, והתלונה השלישית היא תלונת מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה חושית לקח. אולי אני צריך לבחור על מה אפשר לדבר בכל זה. נלך עם איזה תנועה אחת, וכמו ש... טוב, נלך עם תנועה אחת, לא יודע אם נגיע למה שאני חושב עכשיו. בתוך הפרשה. התלונה הראשונה, תנועת המתעוננים, היא שלושה פסוקים קצרים. ויהם כמתעוננים, התורה לא אומרת על מה הם מתעוננים, רש"י כמתעוננים, מחפשים להם תואנה, מבקשים להם תואנה. רש"י כאילו מרגיש את לשון הפסוק, התורה לא טורחת כמו מקומות אחרים לתאר מה קרה. כנראה רוצה לומר שהעיקר הוא התואנה. בסדר, יכול שהם ביקשו את זה, יכול שהם ביקשו את זה, אבל התפתח שם דפוס. הבעיה היא הדפוס, לא התוכן שלו. כאילו זה מה שהתורה רוצה לומר. אבל צריכים להרגיש באופן עדין יותר איך הדברים מתפתחים. איך כתוב בהתחלה? ויהי העם כמתעוננים, רע באוזני השם. ואז כתוב, ותבער באש השם ותאכל בקצה המחנה. למה ותאכל בקצה המחנה? בשלב הראשון האש מלחכת בקצה המחנה. אנחנו משערים שבשלב הראשון גם התופעות השליליות היו רק בקצה המחנה. היו תופעות שוליים, פריפריה. כן, הם הופיעו במקומות, במונחים גם רוחניים, חברתיים, וגם במונחים הממשיים, הם הופיעו רק במקומות שהיו מרוחקים מהמרכז הקדוש של המשכן, של ההשפעה של משה ואהרון והלוויים וכו' וכו'. וזה היה רק שם בקצה. אז לא יש השם בקצה המחנה. זה דבר שיכול לקרות, נכון, שבאמת, אף על פי שיש עם וחברה שהיא מאוחדת, אז יש, איך קוראים לזה בלשון ימינו? יש לזה מילים אחרות לקצה המחנה. פריפריה או קומץ זה או נו הסערורים, העשבים השוטים, נכון? זאת אומרת, יש מערכת שלמה של שפה שבאה לתאר תופעות שנכון שהן קיימות, אבל הן לא מרכז החברה, כן? בקצה המחנה. אבל אנחנו מתקדמים בפרשה, ומעבר לזה שהנושא מתחדד, כן, הנושא של התאווה, שדיברנו אתמול ארוכות בשפת אמת, כולם היו, מי שהיה, אבל לא אחזור על כל זה, אני אדח בכיוון אחר, או נדבר על היבטים אחרים, אבל מה שמתחדד זה שהתורה אומרת ככה, והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה. עכשיו, המונח ספסוף הוא לא ברור, אנחנו בלשוננו אומרים, האספסוף, א' בתורה כאן היא נחה, כן? והספסוף אשר בקרבו, והיא בעיקר מצביעה על כך שהשורש של, כאילו, השורש של המילה הזאת הוא שורש לאסוף, נכון? שורש אספה. והוא שורש מוכפל, כמו פרפר, כמו פקפק, כמו גלגל, גלג, כן? וכן הלאה וכן הלאה. שבדרך כלל הוא ביטוי של זה שיש, כאילו, שפעולה, כאילו, שורש בריבוע, כן? זאת אומרת, משהו קורה. כלומר, הספסוף זה אנשים שנאספים, נאספים. הנאספים אחרי הנאספים, בסדר? זה התיאור של הספסוף. זאת אומרת, שבעצם במבנה חברתי כאילו מסודר, שיש לו מרכז ערכי ורוחני, אז אנשים יודעים כאילו למה הם באים. כשמדובר על הספסוף, מדובר על אנשים שמתקבצים כי פשוט הם מחפשים איזה מקום שאפשר להתקבץ אליו, ואז האחרים באים כי כבר יש מקום שאנשים מתקבצים אליו. איזה כיכר חתולות כזה, אני יודע, עוד. בסדר, תחשבו על... לא מאשים, שאתה רוצה לתאר את התופעה החברתית. כל אחד... כן. מאסף כאילו, מאחורה כאילו. יכול להיות. שלמה זה, אבל אני אספסוף עוד יותר, אני רוצה להראות, נראה לכם את זה עכשיו, שזה מאוד נמצא בתוך הפרשה. אז עדיין, כאילו, הספסוף זה התופעה הזאת שתיארתי עכשיו. שתמיד צריך לחקור, כאילו, מה היא מבטאת, כאילו, למה דבר כזה קורה. כלומר, למה יש, כאילו, אנשים שהם לא מוצאים את עצמם קרובים למרכז, כאילו, למקום שבו יש לקהילה, לחברה, עמוד שדרה, ומרכז ערכי ומנהיגותי וכו', ודברים כאלה קורים. אבל מה שאני רוצה להראות לשונית, תסתכלו בהמשך הפרק, תראו מהר בעין ותראו
שהשורש הזה שמופיע כאן בהתחלה, הספסוף, יהפוך להיות לשורש מנחה, למילה מנחה, לאורך הפרשה. תראו במי פסוק ט' ז', ויאמר השם אל משה, אספלי, נכון? 70 איש מזקני ישראל. ואחר כך, בפסוק כ"ב, הצאן ובקר נשחט להם ומצא להם, אם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. ואחר כך משה רבנו ויאסוף 70 איש, פסוק כ"ד, 70 איש מזקני ישראל. ואחר כך כתוב על הזקנים, ויתנבאו ולא יספו. ואחר כך כתוב על העם שאוסף, סליחה, משה רבנו שנאסף אל המחנה, בפסוק למד, ויאסף משה אל המחנה ובזקני ישראל. ושוב כתוב, ורוח נשא, ואז כתוב על העם, ויאספו את הסלב, ועמית אסף 10 חומרים. ואחר כך, גם לגבי מרים, בפסוק י' ואומר השם משה ואבי ירוק לפניה, לא תיקלם שבעת ימים, תיסגר מחוץ למחנה, ואחר תאסף. ותיסגר, והעם לא נשא, עד יאסף מרים. סימן מובהק שמילה או שורש מוביל סיפור שלם, זה שהוא מופיע לכל אורכו, חורז אותו במשמעויות שונות, בהקשרים לא צפויים. כן, זה ממש בבקר, זה לא מילה שמופיעה כל פרשה, או, כן, היא לא מילה. אז זה מתחיל מהספסוף, אחר כך השם אומר למשה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, ויאסף משה אל המחנה, והעם לא נס... ויאספו להם שטוח, סביבות המחנה, מוספים את הבשר, ותיסגר מרים ואחר תאסף, והעם לא נסע. מה זה אומר? זה אומר שהשאלה של תחילת ספר במדבר, שאלת המחנה, המרכז שלו, השוליים שלו, איפה אנחנו נמצאים בסוף, בפנים, האם יש כוח של איסוף, כלומר שמרכז, שממקד, שנותן מרכז למחנה, או שהמחנה מתנהל דרך השוליים שלו, האם יש תנועות כאילו מסודרות ומכוונות, או תנועות פראיות שאף אחד לא מחזיק אותן? השאלה הזאת שעוברת דרך הפועל איסוף להטיותיו השונות בצורותיו השונות, הן איסוף הזקנים, הן איסוף הבשר, הן איסוף האנשים בשביל התאווה, והן איסוף מרים, היא שאלת מפתח בפרק. השאלה הזאת מצטרפת לכך שבכל הפרק כולו, עברנו על כמה מהפסוקים האלה, וזה קשור לשורש אסף, אני רוצה לחדד את זה, הזכרנו גם את המחנה, גם המונח מחנה, אם אני זוכר נכון, לא עכשיו, לא התכוננתי לשיעור כפי ששמתם לב, אבל אם אני זוכר נכון, שספרתי פעם, אז מצאתי 7 פעמים מחנה, אבל אולי אני לא צודק, בסדר, תבדקו את זה, ככה אני זוכר. אבל מה שאני רוצה לומר בבירור, זה שאפשר לראות לאורך כל הפרק, שיש כל הזמן תנועות פיזיות ממשיות, מן המרכז של המחנה החוצה ומן החוץ למרכז, כל הזמן, בכל הפרק, מההתחלה עד הסוף. אז בואו נראה, כן. אנחנו רואים את המעבר מהספסוף לכל... בדיוק. אז קודם כל זה, יפה, קודם כל זה התחלה. והספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה. אז התחלנו מקצה המחנה, הספסוף, ואז וישוב ויבכו גם בני ישראל. זאת אומרת, מה התורה מתארת? היא מתארת באופן מפורש. היא מתארת את התהליך שאנחנו מכירים, שבתחילה יש כל מיני תנועות שוליים בפריפריה. כי הם רחוקים, כי הם אף פעם לא הושפעו, כי הם אף פעם לא היו שייכים, כי המורה זרק אותם מהכיתה, כי לא טיפלו בנוער כמו שצריך, כי ההורים יעבדו יותר מדי ולא. בסדר, כל הסיבות שבעולם, שהסוציולוגים אומרים, שהפסיכולוגים אומרים, בסדר. אבל התופעה מחלחלת פנימה, וישובו ויבכו גם בני ישראל. כלומר, אם יש לה מקום בחוץ, יש חשש שיהיה לה גם מקום בפנים. ואם אף אחד לא מסוגל להחזיק אותה, או להכיל אותה, או לתת לה מקום, בסוף היא תהפוך להיות גם המרכז של המחנה. וישובו ויבכו גם בני ישראל. זה לא התחיל שם, אבל זה נמשך שם. זאת אומרת, התורה מתארת את זה שזה חודר למרכז המחנה, גם בני ישראל. וזה מה שמסביר, אני חושב, באופן ברור, את הכמעט יאוש של משה רבנו. כן, שפונה כלפי השם ואומר לו, ריבונו של עולם, אני אינני יכול יותר, משום שלעמוד מול תופעות שוליים, לטפל בהם, הערב רב של העגל, הדברים האלה. בסדר, משה רבנו מבין שיש עבודה, שהמציאות היא לא מושלמת וכו'. אבל אם משהו מתפורר או נסדק בתשתית הערכית והאמונית של המחנה כולו, וישוב ויבכו גם בני ישראל, אז הקושי כאן הוא גדול, ובמיוחד, וזו נקודה נוספת שחייבים לשים אליה לב, אתמול קצת עמדנו עליה, אני רוצה לחדד אותה עכשיו, שיש בסף, בכל הפרשה הזאת, מתח מאוד מאוד ברור ומובלט במילים של התורה, בין הבשר לבין הרוח. נכון? בכל החלק הראשון, כל הזמן, אנחנו מוצאים מי אכילנו בשר. ואתה נפשנו יבשה ואמן, נכון? וכולי. והם מדברים כן, על כל זה, ואחר כך
משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עליי לאמור, תנה לנו בשר ונוכלה. ואחר כך השם אומר למשה רבינו ולעם, תאמר התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני השם לאמור, מי יאכילנו בשר, כן? ואחר כך משה רבינו אומר להשם, ומשה שבת אלף וכולי, אתה אמרת, בשר אתן להם, בסדר? וכולי וכולי, שש או שבע, לא ספרתי עכשיו, אבל משהו כזה, פעמים. מצד שני, רוח, פסוק י' ז', ויראיתי ודיברתי עמך שם, ואצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם. ואחר כך כתוב בפסוק כ"ה, וירד השם בענן ויצל מן הרוח אשר עליו, והיא כנוח עליהם הרוח, נכון? ואחר כך באלדד ומידד ותנח עליהם הרוח. ועוד פעם אחת בסוף העניין הזה פסוק כ"ט לפני השביעי, כי ייתן השם את רוחו עליהם. ועוד פעם אחת מפתיעה, ורוח נשא מאת השם ויגו סלווים מן הים. אחרי שהרוח חמש פעמים הייתה רוח השם, שהיא רוח הקודש של נבואה, של הנהגה, של ביטחון ועוז, מופיעה דרך משה על זקני ישראל, בפעם השישית מופיעה רוח ומביאה בשר. נכון? זאת אומרת, בפעם האחרונה הניגוד כאילו מתחבר באיזה ביטוי משונה, ורוח נשא מאת השם ויגוז סלווים מן הים. העיקר של המהלך הזה, שהפרק מבליט כאילו מצד אחד את הרצון של עם ישראל לבשר, ואת התגובה של הקדוש ברוך הוא שאומרת, נתמודד עם הבשר בשתי דרכים. דרך אחת, נספק להם בשר, התקדשו למחר ואכלתם בשר. אבל הדרך השנייה, והיא הדרך של ההתמודדות מן השורש, זאת אומרת, כאשר מישהו מבטא צורך, והצורך מבוטא באופן אובססיבי, כאילו, קיצוני, כן, מי אכילנו בשר זכרנו את הדגה, זאת אומרת, זה לא, זאת אומרת, אפשר לבוא, אנשים יכולים לבוא, אני יודע, למערכת הסוציאלית, לממשלה, למנהל וכו', להגיד, יש לנו קשיים, השירותים לא בסדר, ארוחת הצהריים חסרה, דברים האלה בסדר גמור, אפשר להתלונן. כשזה מופיע כ... נחזור ל... הפגנות הנוע... עכשיו לפני כאן מחאת, איך זה קראו לזה? מחאת הקוטג' או מחאת ה... לא היה שם דני, לא דני, איך קראו לזה? מילקי, נו. מחאת המילקי. אין. כן, זאת אומרת, שיש שם משהו, שמשהו כאילו בנפש כאילו סוער, והוא לא פרופורציונלי למה שחסר, זאת אומרת, כאילו יש איזה פער לא מובן. אז מצד אחד, תפקידו של האבא או והאימא או תפקידה של המנהל או שהממשלה וכו', לענות לצורך, לספק את הצורך. אבל כאשר יש זיהוי שהצורך הוא רק אינדיקציה למשהו יותר עמוק שנמצא שם, אז חייבים לטפל בו בשורש. עכשיו, מה מזהה הקדוש ברוך הוא בשורש? הוא מזהה שלהתמודד עם הבשר אי אפשר רק על ידי אספקת בשר. להתמודד עם הצורך אי אפשר רק על ידי אספקת הצורך, אלא צריך רוח. מה פירושו של דבר צריך רוח? אז עכשיו אני מחבר את שני המרכיבים של הפרשה. מצד אחד, אני מבין שמול אתגר הבשר, או תאוות הבשר, או שאיפת הבשר, צריך להיות גם מרכז רוחני, צריכה להיות השפעת רוח. שתיים, יש זיהוי של חולשת המרכז. משה רבנו אומר, אני לבד לא יכול להיות האומנת של המחנה. כלומר, כאילו, המרכז המנהיגותי האנושי לבד. ואז מה עושה השם? הוא מייצר מרכז חדש על ידי הצלת הרוח, מרכז שעניינו, כאילו שמשמעותו שיש 70 איש מזקני ישראל, שהם לפי הנראה הנציגים של כל שבט ושבט, כמו שאנחנו מכירים את המוסד הזה לדורותיו, שהם מייצרים הנהגה רחבה, הנהגה שיונקת ושואבת מרוחו של משה רבנו. הרי הביטוי הוא והצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם. כלומר, שלא שאין כאן חידוש כאילו מסוים בתוכן הרוחני, אלא בארגון שלו, בביזור שלו. כלומר, לא הנהגה שממוקדת באדם אחד, אלא רוח שחולפת ועוברת, כן? ויש הרבה אנשים ששותפים לה. ומה שנעשה כנגד השפעת הפריפריה או הספסוף על המרכז, מייצר הקדוש ברוך הוא מרכז אחר. כן? זאת אומרת, הייתי מנסח את השאלה באופן הבא. כלומר,
האם הסוציולוגיה של עם ישראל היא סוציולוגיה שבה הכוחות הפריפריאליים, השוליים, אלה שמעולם לא נדבקו והיו להם את כל הסיבות הטובות, ויש דברים כאלה תמיד, אין, תמיד כאילו בכל מציאות סוציולוגית יהיה מה שיהיה, בקיבוצים ההיסטוריים, בהתנחלויות של עכשיו, בערים וכולי, תמיד יהיו שוליים, בשבב החרדי, בגבעות, אין חברה שאין בשוליים, בסדר? זאת אומרת, זה חוק... לא יודע, אולי לעתיד לבוא מלא ארץ, דעי את השם, כמיים לים מכסים, כולם ידעו אותי. כך הנביא אומר, אני מאמין. אבל בינתיים, עד שלא נגיע לימים האלה, תמיד יהיו בחברה שוליים. עובדה. השאלה מה החברה עושה כשהיא מזהה שיש שוליים. האם היא מסוגלת להשפיע על זה? האם היא בעצמה הולכת אחרי או מונעת בלי לשים לב מכוחות השוליים האלה? השאלה אם היא מסוגלת לתת איזה מקום, השאלה אם היא מסוגלת לחולל השפעה איטית שתבוא לשם, כן או לא. אם קצה המחנה, הספסוף אשר בקרבו, חודר למרכז וישובו ויבכו גם בני ישראל, סימן שמשהו במרכז חלש, מעורער, חסר עמוד שדרה, חסר בסיס ערכי ורוחני, כאילו, שיכול לעבוד. ואז השינוי צריך לבוא מתוך המרכז, זה לא יעזור ש... זאת אומרת, בפעם הראשונה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מביא רש בקצה המחנה, והאש אוכלת, ואז הכל בסדר. זאת אומרת, טיפלנו בעשבים השוטים. ומה התורה מלמדת אותנו? שזה אי אפשר להמשיך לעבוד כך. זאת אומרת, אם את לתופעה יש יסודות עמוקים, כלומר שקשורים למבנה השלם של החברה, אז צריך לטפל בדרך שינוי של המרכז וכוחות ההשפעה שלו, ואי אפשר לטפל בה רק דרך הטיפול בפריפריה או בשוליים. אבל כן, הפתרון של התורה הוא אספקת הצורך מצד אחד, זה לא התעלמות מן הצורך. כלומר, כשמישהו צועק, כשילד צועק אני רוצה קוטג' או אני רוצה משחק, או כשתלמידים צועקים אני רוצה משהו מסוים, אתה לא יכול להגיד שזה, אני בעצם יודע שזה לא הסיפור. הסיפור הוא שיש כאן איזו חולשה כללית ואני רוצה לטפל, וצריך גם לענות לצורך. אי אפשר להתעלם ממנו. כלומר, הקוטג' הוא גם קוטג', הוא לא רק סימן למשהו עמוק יותר, זה צריך לזכור. אבל בלי פעולה שנוגעת כאילו בדבר העמוק שקשור למבנה החברתי, זה לא עובד. לכן כל הפרשה היא תנועה פנימה והחוצה. אספלי 70 איש מזקני ישראל, והצלתי מן הרוח, ויאסף משה אל המחנה ובזקני ישראל, ורוח נשא מאת השם, וכו' וכו'. כל הסיפור קשור בזה. טוב. אז זאת הנקודה השנייה, אני חושב, החשובה שמופיעה כאן. נקודה שלישית שמתחברת לנקודה השנייה שאני רוצה, הזכרתי אותה קצת אתמול, אבל אני רוצה לחדד אותה ולהעמיק בה. אמרתי שהקדוש ברוך הוא בעצם מגיב בשתי תגובות. תגובה אחת היא אספקת הבשר, תגובה שנייה היא אספקת הרוח. אספקת הרוח משנה את המבנה החברתי המנהיגותי של עם ישראל, על ידי זה 70 איש מזקני ישראל, כאילו עומדים סביב משה רבנו, כאילו ממשיכים את רוחו, את הנהגתו, לכלל ישראל. עכשיו, כאן תמיד תישאל השאלה בשלב הזה, זה תכף נגיע לנקודה, אני רוצה להזכיר את זה. תמיד תישאל השאלה, כאשר יש הנהגה רחבה יותר, שאנשים רבים שותפים בהנהגה ולא רק מרכז אחד, האם ההיררכיה והסדר הפנימי חייב להישמר, או ברגע שפיזרנו את הרוח, שיהיה מה שיהיה. כלומר, האם הוויתור על זה שיש אדם אחד, מנהיג אחד, מנהל אחד, כאילו מוקד אחד של סמכות ושל הנהגה רוחנית, ויש רבים, משמעותו רק ארגון מחדש באופן היררכי, מסודר, כן, של אדמיניסטרציה רוחנית נקרא לה, כן, של המנהיגותית, שהדבר יעבוד, או ברגע שהרוח יוצאת החוצה, דמוקרטיה. כל אחד יכול להניק, כל אחד יכול להיות שותף. איפה הבעיה הזאת מתבררת? במחלוקת בין יהושע למשה רבנו על אלדד ומידד. לא צריך להבין את ה... כאילו מה קורה שם. מה קורה כשיהושע אומר למשה רבנו, אלדד ומידד מתנבאים במחנה, אדוני משה כלאם? מה הבעיה של יהושע? אפשר להגיד הבעיה שהוא חשב שהם נביאי שקר. נכון? זאת אומרת שהרוח היא רוח שקר והם נביאי שקר, ואז צריך לכלוא אותם בתור נביאי שקר, אדוני משה כלאם. כלאם יכול להיות לשון מאסר ויכול להיות מנע אותה, מפסק, כמו ויקלה העם מאבי, כלומר, להפסיק את, את הנבואה שלהם. אפשר ככה ואפשר ככה. בכל מקרה, זה מה שמטריד את יהושע. אבל אפשר לומר, זה לא מה שמטריד את יהושע. לא נבואת שקר. הרי מה שמשה רבנו יגיד לו מיד, קשה להניח שהמחלוקת היא על זה. אלא אפילו אם הרוח היא רוח אמיתית, אם הדברים נעשים מחוץ לסדר ההיררכי של הנהגת המחנה, אז אנחנו נחזור לאנרכיה. כלומר, אותה אנרכיה
שנוצרת על ידי שלטון האספסוף או שולי המחנה, הפריפריה במרכז, כשיש חברה שאין לה מרכז, אותה הנחה יכולה להתרחש גם כשלרוח אין מרכז. כשכל אחד יכול לנבא, הוא ברחוב ההוא אומר שמה, והוא ברחוב ההוא אומר שמה. וכך חשב יהושע. מה חושב משה רבנו? איך הוא, מה הוא אומר? מי ייתן קולם השם נביאים? ומה הוא אומר לו? המקנה אתה לי ומי ייתן קולם השם נביאים? כי ייתן השם את רוחו עליהם. אני רוצה לומר שאף על פי שהשיחה מסתיימת עם ניצחון התשובה של משה רבנו, כאילו כמו שאומרים בספרות, אומרים כאילו הפאנץ' ליין הוא של משה רבנו, הוא לא של יהושע, כאילו ברור שמשה רבנו צודק, אני רוצה לומר שלא ברור שהוא צודק, זאת אומרת, אני רוצה להגן על כבודו של יהושע, לא לפגוע חיילה בכבודו של משה רבנו. למה התורה מסיימת עם המשפט של משה רבנו? כי היא רוצה לסיים עם מה שיהפוך להיות הנושא העיקרי של הפרק הבא, עם ההוכחה המוחלטת, כאילו החד משמעית, לכך שמשה רבינו באמת ענב מאוד מכל אדם אשר על פני אדמה, כמו שהתורה תעיד עליו עוד כמה פסוקים. נכון? כי הרי מרים ומשה ידברו, מרים ואהרון ידברו במשה שהוא מתנהג, לא רק אך במשה דיבר השם, אלא גם בנו דיבר וכו'. וכשקוראים את זה על רקע פרשת אלדד ומידד, מתחבר כמה הטענה הזאת מופרכת. כלומר, הטענה שמשה רבינו נוהג באיזה מידה מוגזמת של פרישות או של הנהגה נבואית שהיא לא מתאימה לכל הנביאים, גם בנו השם דיבר וכולי, היא הופכת לחלוטין, כיוון שאין שם אפילו גרם אחד של אגו, של כבוד עצמי. מי ייתן קולם השם נביאים? אז מה אם הם לא יתנבאו ממני? מה הבעיה של אלדד ומידד במחנה? כי השם אמר שהרוח תואצל ממשה לשאר הנביאים. אם הם מתנבאים במחנה ולא יצאו האוהלה, נכון? הרי כתוב הם הבכתובים ולא יצאו האוהלה. מה פירוש לא יצאו האוהלה? שהם לא יצאו יחד עם משה רבנו לאוהל מועד, משם הואצלה הרוח. מה פירוש? שהרוח לא עברה דרך משה רבנו. מה המשמעות? שזה לא חלק מהסדר ההיררכי שבו משה נמצא בראש. אז כשמשה רבנו אומר ליהושע מקנה אתה לי, אומר אין לי שאין כאן כבוד ואין כאן אגו. אם יש אנשים אחרים שיש בהם רוח השם, הכי טוב, כל עם השם נביאים. לא, אני מה שאמרתי קודם, אני אומר, הנה מלא הארץ דעה את השם, כמה מלאים מחזים, אני נמצא פה בשביל שאני אנהיג את המציאות? מי ייתן כל עם השם נביאים? אם דרכי כל העם יכולים להיות נביאים, אין טוב בזה. זה באמת, זאת ההוכחה הסיפורית למה שהתורה אומרת בלשונה, והאיש משה ענב מאוד, איך הם יכולים לדבר דבר כזה? הרי זה כתוב רגע אחד לפני רגע. אין אפילו גרם אחד של כבוד או תחושת שלטון או משהו כזה בהנהגה. ומי ייתן כל עם השם נביאים? לא צריך אותי. אז מנקודת ראות זו, באמת, הדברים של משה רבנו הנמצאים בסוף, כי הם באים, הם מלמדים על עומק ענוותו, כפי שהתורה מידע אחר כך. אבל מנקודת הראות של הוויכוח, הוויכוח הוא אמיתי. כלומר, כשהתורה מתארת שיחה, בוודאי שיחה בין שני אנשים גדולים, בין משה רבנו ליהושע בן נון, אז היא רוצה לומר שלשני הצדדים יש מקום, לשני נקודת המבט יש מקום. עכשיו, מה ההבדל בין נקודת המבט של משה רבנו לנקודת המבט של יהושע? אז על דרך המקובלים ועל דרך חז"ל, נכון, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. משה רבנו המאור גדול, יהושע הוא המאור הקטן. משה רבנו הוא האידיאל, ספירת תפארת בקבלה, ויהושע הוא המלכות, הוא המציאות, הוא ההנהגה. נכון, זה היחסים הברורים ביניהם, כמו שמופיעים הרבה פעמים ביחס בין מי שמעורר את ראשית החזון שנושא אותו באופן אידיאלי לבין מי שצריך להגשים אותו בפועל באופן מעשי. זאת אומרת, משה רבנו מייצא כאן את האידאה הנבואית, את האידאה, נגיד האידאה האלוקית, האידאה האלוקית שהיא אידאה דמוקרטית. מי ייתן כולם השם נביאים? כי ייתן השם את רוחו עליהם. מלא הארץ דעה את השם, באמת לא צריך היררכיה. כולם יכולים להיות קרובים להשם בעצמם. לא צריך שמישהו יוביל את זה, לא צריך מרכז. יכולים להיות מרכזים כמספר האנשים. כמו שמשה רבנו אומר, והוא צודק במובן האידיאלי. אבל יהושע משקף כאן את התודעה המלכותית, המעשית, המדינית, הארגונית, שאומרת, כדי שבמחנה יהיה סדר ולא תהיה אנרכיה, גם במובן הרוחני, לא יכול להיות שכל אחד בכל רחוב ינבא או יגיד מה שהוא רוצה, או יהיה קשור אל השם בדרך שלו, בלי שיש מרכז. זאת, זה מה שיהושע מבטא. ושניהם צודקים. כל אחד בגובה שלו, כאילו כל אחד באמת שלו. ולכן התורה מספרת את הסיפור. חשוב לספר את הסיפור. לא רק, גם, אבל לא רק כדי לספר על ענוותו של משה רבנו, שזה הנושא של הסיפור הבא, של אהרון ומרים. אבל גם כדי לומר שבאמת מתעוררת כאן שאלת עומק, כי ברור שכשכוחות של תאווה, של שוליים חברתיים, של חיפוש
דברים כאילו מחוץ לערכים של המחנה, נכנסים לתוך המחנה ומשפיעים מן השוליים למרכז זה רע. אבל גם מבחינה רוחנית, השאלה האם הכרח שבהשפעה הרוחנית יהיה מרכז ומוקד, או שהיא יכולה להיות דמוקרטית, יש כאן ספק, כאילו יש כאן שאלה אמיתית, ושתי השיטות, שתי הדעות, מבוטאות על ידי משה ויהושע, ולאורך כל ההיסטוריה, וגם עד היום הזה ממש, אנחנו צריכים להתנייד איפשהו במתח בין מי ייתן קולם השם נביאים כי ייתן השם את רוחו, מספר המרכזים הרוחניים כמספר האנשים, העיקר שהם יהיו קשורים לקדוש ברוך הוא לרוחו, לבין העמדה של יהושע, אדוני מושק להם. לא יכול להיות שבכל רחוב, בלי קשר להנהגה המרכזית, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה מתוך זה שהוא דבק בהשם ויש לו תפיסה כאילו איך השם מתגלה ומה הוא רוצה וכו' וכו'. זה מתח אמיתי שכל הזמן צריך להחזיק אותו ולעבוד עליו. למשל, אחד הפתרונות של חז"ל, על דרך זה אני אומר, הפתרונות של חז"ל, כשהם אומרים בפרשת זקן ממרא, בפרק זקן ממרא בסנהדרין, שזקן ממרא, אם הוא דרש בבית המדרש כנגד פסק הסנהדרין, אז הוא לא זקן ממרא, זאת אומרת, זה חכם שעשה, לא זקן ממרא, אבל אם הוא הורה הלכה למעשה בפועל, אז הוא נידון כזקן ממרא. זאת אומרת, חופש הלימוד, אבל לא חופש ההוראה. חופש הלימוד כדעת משה רבינו, אבל לא חופש ההוראה כדעת יהושע. למשל, דגם אחד של פתרון, כן, כדי להבין את הבעיה. דבר אחרון, שאני רוצה להעיר עליו, זה במישור של הרוח, כן, המישור של יצירת המרכז הרוחני. דבר אחרון שאני רוצה להעיר עליו, ולמשה ומרים ואהרון כמעט לא הגענו, בסדר, אבל לא ביקשת את זה גם. ביקשת רק על המתאבים, בסדר, אז זה בסדר. דבר אחרון שאני רוצה להעיר עליו, זה על הפתרון של הקדוש ברוך הוא, קצת עמדתי על זה אתמול, במישור של הבשר, במישור של הרוח דיברנו עכשיו. מה הפתרון במישור של הבשר? לספק להם בשר, התקדשו למחר ואכלתם בשר. נכון איך הלשון של התורה? כי בחיתם באוזני השם למור מי יאכלנו בשר, כי טוב לנו במצרים, ונתן השם לכם בשר, ואכלתם לא יום אחד, עד אשר יצא מאפכם, והיה לכם לזרוע יען, כי מאסתם את השם אשר בקיבכם, ותפקו לפניו למור, למה זה יצאנו ממצרים. ברור שנתינת הבשר כאן באה עם ביקורת קשה, על מאסתם את השם אשר בקיבכם. ואמרתי כבר אתמול בשיעור, אני חוזר עכשיו, לא יכול להיות שכשהשם אמר את זה, אז היה מונח על השולחן שכשמנגסו את הביס, הביסים הראשונים בבשר, הם יורעלו ותהיה בהם מגפה והם ימותו. אחרי אתם לא היו הולכים לאכול. וגם אמרתי, לא יכול להיות שכל הסיפור הזה הוא רק הערמה כדי שהשם יגרום שהם ימותו על ידי בשר. יש דרכים ישירות ופשוטות שהשם רוצה לפגוע בעם שעושה את זה. לא שאנחנו חושבים שהשם הוא כאילו רק מרחם וכו', ואין דין בעולם. יש דין בעולם, אנחנו פגשנו אותו בחטא העגל, פגשנו אותו בתחילת המתוננים, ותיבר במש השם במגפה בבנות מדיין, במגפה בקורח וכו'. יש אש וכו'. ברור שלפעמים יש גם דין בעולם. אבל לא בדרך ארמומית מניפולטיבית כזאת, תאכלו בשר, אין בעיה, תלכו לטבול במקווה, תעשו קורבנות וזה, ואז שתנגסו בבשר, אז ייכנס בכם ארס ותמותו. אי אפשר להבין מה כתוב כאן. אבל זה מה שקורה אחר כך, הבשר עודנו בין שיניהם, תרם ייקרת ואף השם חרה בעם. אז או שנתאר שהוא התכוון לזה מקודם, או שיצא זעמו באותו רגע חס וחלילה, והוא לא התאפק אף השם חרה בעם, והוא לא היה מוכן לחכות הרבה זמן. אי אפשר להבין את הדבר הזה. לכן צריך יותר לעומק להסתכל מה קורה כאן. עכשיו, אני חושב שאפשר להבין את זה דרך, גם כאן צריך לשים לב לשיחה בין משה רבנו לבין הקדוש ברוך הוא, ולעומק שלה. הרי השם אומר, אני אתן להם בשר, אין בעיה. ויאמר משה, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת בשר אתן להם ואכלו חודש ימים. הצאן ובקר ישחט להם ומצא להם, אם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. ומשה רבנו שואל כמו ילד שעוד לא למד על גדולת השם וכל יכולתו, אומר, מה, רבונו של עולם, אתה יכול להביא כל כך הרבה הספקה, יש לך כל כך הרבה בשר, מה שסין יכולה לעשות, את הברית יכולה לעשות, הריבונו של עולם לא יכולה לעשות, כן, מה שמדינה מתוקנת יכולה לעשות, מה מה השאלה של משה רבנו? הוא עוד לא יודע את כל יכולתו, מי שקרא את הים, מי שעשה את הברד, מי שהביא את ההרבה, מי שנתן להם את המן, לא יכול לדאוג שיהיה בשר לכל העם. מה משה רבנו? איך אפשר להבין את זה? אם יש ביקורת כלפי העם שהוא לא מאמין בהשם עם משה רבנו, לא מאמין בכל יכולתו של השם, והשם אומר לו, היד השם תקצר, אתה יראה יקרחת דברים, לא. אם הדבר יתקיים, אני חושב, משוכנע, שאין להבין את הפרשה אלא באופן הזה. יש גם הוכחות במקומות אחרים, אבל זה לא אספיק עכשיו להביא. אבל נגיד את זה רק על כאן. שמה שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שזה לא משנה כמה בשר תביא, זה לא יספיק. זה מה שהוא אומר לו. אין פתרון. מה אתה אומר? שתביא עוד בשר ועוד בשר ועוד בשר, זה אף פעם לא יספיק. אם היסוד הוא תאווה, שבשורש שלה
יש נפש שלא יודעת צובעה, כאילו, שרוצה עוד ועוד, שלא מסתפקת במה ש... שיש לה במובן הכי הכי בסיסי, אז תמיד יהיה עוד, תמיד ירצו עוד. כן, זה, זה, זה טבעה של התאווה בהגדרה. כן, זה העיקרון היסודי של, ה, של התאווה, שכבר עמד עליו אריסטו בין הראשונים. נסגר בית המדרש, ועוד יותר בין האחרונים, יש, יש דבר, את, את, את הדברים הכי יסודיים שנכתבו על זה, נכתבו על ידי הפילוסוף שופנאואר, ש, שמתאר את זה בהרחבה רבה ובשכנוע עמוק. זאת אומרת, מי שרוצה לקבל קצת מוסר על התאווה, מוזמן לקרוא כמה דפים בשופנאואר, להבין איך היא עובדת. כן? יותר טוב מכל ספרי המוסר. דווקא בקרירות הפילוסופית, כאילו שלא. זה, הרי זה, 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 זה טבעה של ה... של התנועה הזאת, שכן, תאווה, אז תבוא תאווה, רוצים את זה, תביא את זה, לא מספיק טעים, רוצים את זה, יכולות, המחירים יעלו, הצרכים יעלו וכו'. אני יכול להגיד לכם על ה... זה רק בשביל להגניב מסר באמצע, גם חשוב. כאילו, איך עלו הסטנדרטים של המנות בחתונות מאז שאני התחתנתי, שאנחנו התחתנו, עד שאתם מתחתנים. טירוף, כאילו זה תמיד עולה, כאילו זה לא נגמר אף פעם, כאילו זה לא, זה לא, זה... אצלנו, נתן דוגמה פשוטה, אצלנו בחתונה, כשהגיעו המוזמנים, אז היה בהתחלה כמה קרקרים וכמה חמוצים, כאילו, כן, בשולחן, ומים לשתות, אולי מיץ, אני לא, זה אני לא מוכן להתחייב אם היה מיץ או לא. זהו, אחר כך כשישבו לאכול, אחרי שרקדו קצת וכולי, בסדר, נתנו להם רבע עוף וכמה... וכמה דברים, וזהו זה. בסדר, היו חתונות טיפה יותר, טיפה פחות, אבל זה היה... זאת אומרת, היום, אחרי 10 דקות שמגיעים לקבלת פנים, אדם שיש לו בטן ממוצעת, קיבה ממוצעת, כבר לא יכול לאכול יותר בשעות הקרובות מרוב מעדני מלך, כאילו, שהם מוגשים שם, ובשרים, כאילו, ברמת הצליעה הכי משובחת וכו' וכו'. זאת אומרת, כאילו, עכשיו, זה גם בא לידי ביטוי, זאת אומרת, בזה שהמחיר של המנה ממוצעת היום, אני חושב, אני אומר בלי גוזמה, המנה הממוצעת היום במונחים דולרים, לא במונחים שקליים, לא תגידו אינפלציה או דברים כאלה, הרות שלא הייתה כזאת אינפלציה מאז, אבל במונחים דולרים שפחות יותר יציבים, מנה ממוצעת היום בחתונה עולה בין פי 3 לפי 4. זאת אומרת, זה הבדל של 300 או 400 אחוזים למה שהיא עלתה בחתונה שלנו. אין גבול לתאווה. ולדמיון כאילו שקשור בה, זאת אומרת, נכון? הרי התאווה זה לא רק הרעב, נכון? זה הדמיון, כאילו, מה יכול להיות? אין גבול. אשר רבנו אומר לקודש ברוך הוא, אין לזה גבול, מה זה יעזור שתביא הרבה בשר? אז ירצו בשר, בשר עגל, תביא להם בשר עגל, ירצו, תביא להם זה, אין גבול. זה אף פעם לא נגמר. אי אפשר לספק צורך שהוא לא צורך מדויק, ענייני, כאילו אובייקטיבי, אלא הוא נובע מ... מנפש מסוכסכת, יבשה, חלולה, כן, שלא יודעת לשים לב לחלקה האמיתי, ואז היא צריכה עוד ועוד ועוד כדי לספק איזה משאלת לב מדומה. אין גבול לזה. זה מה שרבנו אומר לו. אז השם אומר לו, יד השם תקצר. זאת אומרת, תראה מה יקרה, לא הבנת. נכון? תראה מה יקרה. זאת אומרת שהסיפור, אני חושב, הוא כאילו להבין איך אפשר לעבוד עם המנגנון הפנימי הזה, עם החלל הפנימי הזה, כן? שמייצר תאווה בגלל שאין שום סיפוק פנימי. אז הנפש פונה כלפי חוץ, כאילו לספק את עצמה, כן? בסיפוקים ועוד סיפוקים ועוד סיפוקים, אבל בפנים יש משהו חסר וחלול שאף פעם לא יכול לספק את עצמו. ואת השאלה איך הדבר הזה קורה, ואני חושב שבשום אופן לא כתוב בהתחלה שהשם אמר, טוב, הם יאכלו מהבשר ואז הם ימותו. אלא מה שקרה היה תוצאה הנמשכת, אינרנטית, מתוך המעשה שלהם. כלומר, כיוון ששם אמר להם, יש בשר בחוץ, ואתם יודעים, גם במן היו כללים, מה מותר לקחת ומה אסור לקחת וכו'. אם היו לוקחים לפי המידה, ואם לא הייתה שם משתוללות של תאווה, ואם הבשר, לא היו שותחים את כל הבשר בשמש, וארוך כדי שיהיה להם המון המון אוכל דמיוני, שאף אחד מהם לא צריך וכו' וכו', אז הבשר לא היה מתקלקל, והמגפה לא הייתה באה וכו'. התורה מתארת את מה שקורה אף השם חרה בעם, כמו שהיא מתארת בהרבה מקומות, שהיא רוצה לומר שהעיקרון הטבעי כאילו של האירוע
קשור בביקורת האלוקית, כי מאסתם את השם אשר בקרבכם, שכבר הופיע קודם על, על התאווה, על העיקרון שהופיע אותה. אבל לא שזו מניפולציה. הסיפור מתאר את האירוע, כאילו אירוע שנמשך מתוך התגובות עצמם. וישתחו להם שטוח הממית אסף עשרה חומרים סביבות המחנה. ואז התפתחה מגפה מתוך המצב הזה. זה קרה בגלל האופן שבו הם התנהגו. לו הם היו לוקחים את מה שצריך להם, כן? ולא היו, וכל הסלבים האחרים היו עפים באוויר. הכל היה נשאר בסדר. אבל זה אומר מה קורה, מה עושה התאווה. התאווה בהתחלה מספקת צורך וחשק וכו'. אבל כשהיא העיקרון שמניע את האדם ואין שום מילוי פנימי, בסוף היא הורסת את האדם. בסוף היא הורגת אותו. זה, כאילו, זה הסיפור שלה. אם תאווה שלא יודעת גבול, סופה לחסל את האדם. זה מה שכאילו התורה מספרת כאן לפי דרכה. נסתפק בזה, בסדר? זה אולי סיום לא טוב, צריך לסיים בדבר שמח. נכון, כן, הפרשה מתגלגלת כאן למקומות... אם אני במשפט אחד, מה שכבר אמרתי קודם, לא שמח, אבל כאן הדין הוא קשה, הוא לא טוב, אבל הוא בא דרך המציאות, הוא מלמד כאילו מה המציאות עושה. אבל העיקר, כמו שאמרנו, זה יצירת המשקל הרוחני והמרכז הרוחני, כנגד תופעת הבשר. אף פעם אי אפשר לטפל בתאווה רק דרך זה שאו נענים לה או נלחמים בה, כאילו באופן ישיר. לא זה ולא זה לבד יעזור. כאשר יש מרכז רוחני, מילוי רוחני, ערך פנימי וכולי, אז במילא כוח התאווה יורד. הוא תמיד חי, אבל הוא תופס את מקומו המאוזן, כאילו המדויק בתוך המבנה הנפשי של האדם, ואז הוא גם יכול להיות כוח מפרה וחיובי. אבל כאשר יש חלילות רוחנית, כאשר יש קושי, אז התאוות הן גדולות, ואז אנשים עוסקים כל הזמן במילוי תאוותיהם, ואז בסוף זה מנגנון הרס. זה מה שכתוב.